מרגיש שבאנו להתייעץ, אנחנו הולכים מתעודדים מהרצאה להרצאה, מה עוד יהיה פה עד סוף הכנס הזה. הדובר הבא הוא פרופסור יוסי שוורץ. השיוך המוסדי שלו הוא מכון כהן להיסטוריה ופילוסופיה של המדעים והרעיונות, משמש היום מקרן כראש בית הספר לפילוסופיה ורשנות ולימודי מדע. תחומי עיסוקיו של יוסי הם היסטוריה אינטלקטואלית בימי הביניים המאוחרים בעת החדשה המודרנית. הוא עוסק הרבה בחקר קו התפר שבין היסטוריה לפילוסופיה, וזאת דרך קריאה של רעיונות מבחינת הקשרם החברתי, הפוליטי והפילוסופי. מבין פרסומיו הרבים, אמרתי דווקא בשניים בעברית, אחד בשנת 2002 ואחד הוא נהיה מייסטר אקהארט הגרמני, קורא ומורה נבוכים הלא גרמני. ונשף מסכות בעיר האלוהים, פלורליזם וסובלנות בימי הביניים משנת 2006. בין ההרצאה של יוסי משרתם של שני אדונים, סימן שאלה, על חופש האקדמי של מדעי הרוח.